נדבר היום קצת על גם על השראה בצילום, מאיפה מקבלים השראה, וכאילו איפה אפשר למצוא כזה תמונות טובות ולחשוב עליהן. גם איך לוקחים תמונה שאהבנו ונעזרים בה בשביל לחשוב על קונספט לתמונות להבא, וגם על תרגול בצילום, איפה לתרגל צילום, מה אנחנו רוצים לשים עליו דגש כשמתרגלים, וזה רלוונטי בעיקר עכשיו כשאנחנו גם עוד מעט אוף סיזן, אבל אחר כך יש לנו עוד יחסית הרבה זמן לעונה, ואפשר באמת לתרגל בצורה טובה. טוב, השראה ורעיונות לתמונות, אז בגדול, בסוף צילום זאת איזושהי שפה, וכאילו לנסות לצלם וללמוד לצלם טוב, בלי לקבל השראה ובלי לראות תמונות שאנחנו אוהבים ולקבל מהן רעיונות, זה קצת כמו לקחת תינוק ולשים אותו בקופסה, זה כאילו זה ציטוט שאני אוהב, כן, זה לא אני המצאתי ולא אני יסודי שחשב על לשים תינוק בקופסה, אבל זה קצת כמו לקחת תינוק ולשים אותו בקופסה ולצפות שהוא ילמד לדבר מעצמו, וזה לא לגמרי תופס, זה לא לגמרי עובד. כן, אז מטבע הדברים אנחנו רוצים לקחת רעיונות מתמונות אחרות, אנחנו רוצים לקחת השראה, אבל מצד שני אנחנו גם לא רוצים פשוט להעתיק את התמונה אחד לאחד, כי אז לא עשינו פה כלום בעצם. אז בגדול התהליך לפחות שאני אוהב לעבוד איתו הוא עובד כזה דבר. אם ראינו תמונה שאהבנו, אז אנחנו בעצם נעצור ונחשוב מה המסר שעובר ממנו, ואחר כך באילו טכניקות השתמשו בשביל להעביר את המסר, וגם מה עובד בתמונה ומה פחות עובד בתמונה, כאילו גם מה גורם לתמונה לעבוד, למה היא עובדת בצורה, למה היא עובדת ולמה היא מצליחה להעביר את המסר בצורה טובה, ומצד שני גם מה פחות עובד בה ואיך אפשר לשפר אותה. אז לדוגמה יש את התמונה הזאת שמאוד אהבתי, שהיא מעבירה בעיניי כאוס, ואז אמרתי אוקיי סבבה, איך הכאוס מועבר פה? אז הוא מועבר בזה שיש כמה אנשים בתמונה, כמה ילדים שמשחקים, הם נמצאים במקומות שונים, ויש הרבה צבעים בתמונה. אוקיי, ואין פה איזשהו סדר, ומצד שני זה כן נקי, זאת אומרת אין כאן יותר מדי אלמנטים ופרטים, ואז התמונה לא עמוסה מדי ולא קדושה מדי בפרטים. היא ועדיין משדרת כאוס בצורה טובה. ואז הגעתי למצב הזה בתחרות, כאילו צילמתי כזה במגרש, רגע, ננסה אולי לצלם, לשאר את התמונה. זה לא עובד. נחסוך את הבושות מההקלטה. כן, ואז היה את המצב הזה במגרש, ואז הייתי כזה, רגע שנייה. והייתי כזה, אוי זה קצת, ובמקור הרובוט של סיקה 5614 לא היה כאן, והייתי כזה, אוי זה קצת מבולגן ולא כזה זה, ואז אמרתי, רגע, הייתה את התמונה הזאת פעם, שדווקא נורא אהבתי, והיא באמת שדרה כאוס בצורה טובה, ננסה לעשות משהו בסגנון הזה. כן, ואז אמרתי, טוב, סבבה, נחכה שיהיה פה עוד רובוט, כי כרגע שני רובוטים זה לא לגמרי כאוס, וגם הרובוט הזה של מרינרס עוד לא לגמרי טיפס, ככה עוד היה מאוזן, ואז אמרתי, טוב, נחכה לעוד רובוט, ונחכה שמרינרס כזה קצת יהיו יותר על הצד ולא מאוזנים. ואז זה קרה, וא', בחרתי מראש זווית שיראו ככה כמה שיותר את כל המגרש, וגם מוקד קצר, ודווקא אהבתי את התמונה. בסדר, אז ככה איזושהי דוגמה, מאוד פשוטה, מאוד זה לתהליך של השראה וצילום, וגם שימו לב שזה לא אומר שאנחנו לוקחים תמונה של ילדים משחקים בחדר מדרגות ומצלמים תמונה אחרת של ילדים משחקים בחדר מדרגות, זה יכול להיות גם תמונה שעוסקת בנושא אחד, ופה לקחת אותה לכיוון אחר לגמרי. שאלות מישהו רוצה להגיד משהו? רגע. עכשיו,
עוד מקום שאנחנו יכולים לקחת ממנו השראה, זה תמונות ישנות שאנחנו צילמנו. פה למשל, צילמתי את התמונה הזאת, בתחרות הארצית ב-2019, כשאני צלם של אברגרין, ואז נורא אהבתי את התמונה, אבל היו פה כמה דברים שאהבתי וכמה דברים שלא אהבתי. רגע, איפה העכבר שלי? הנה. אז הדברים הטובים פה, הראש בגובה העיניים, הראש בתוך הרובוט, והרובוט נותן איזשהו מסגור לראש, ויש עבודה. זאת אומרת, ממש רואים שהוא בא כזה עם היד, ובא לסלח שם איזה משהו, מפתח שוודי נדמה או משהו כזה. פחות אהבתי שהרובוט קטן ביחס לראש ולא מקבל מספיק משקל, זאת אומרת, הראש ממש גונב את כל הפוקוס, ומצד שני הרובוט מטושטש מדי. אז זאת אומרת, בגדול שניהם כבר מתנגזים לזה שהרובוט לא מספיק מקבל את המקום הראוי לו. ואחרי כמה שנים, נראה לי 3 שנים, 22, לא זוכר. ראיתי את זה, והייתי כזה, מגניב, זה קצת כמו זה. ננסה לשחזר את זה, אבל ללמוד מהטעויות של הפעם הקודמת. ואחרי, כאילו ניסיתי כזה כמה פעמים, ובסוף הגעתי לזה. אז הטוב זה שהראש כאן, הראש בגובה העיניים של המצלמה, הראש בתוך הרובוט, ולשם שינוי גם רואים את הרובוט. ניסיתי לשחק כזה עם אורך מורכבת, שהגעתי למצב שבו היחס בגודל בין הראש לרובוט נראה לי סביר, אבל מצד שני, א', יש יותר מדי רובוט, דבר שני זה נורא מבולגן, יש פה הרבה יותר מדי פריטים, ודבר שלישי, הראש גם ממש חתוך במצח וכזה חותך חצי מהעין, וזה יצא כבר פחות טוב. עשיתי עוד הרבה גרסאות לתמונה הזאת, אני מניח שמי שככה יחפש באלבומים, כל כמה תמונות יוכל לראות תמונה של ראש של מישהו בתוך רובוט, וזה בגדול הם כולם מגיעים מהתמונה הזאת. נדלג על זה, ולא לפני כמה ימים הייתי בקבוצת בוגרים, למי שמכיר זה כזה קבוצה של בוגרים מכל מיני קבוצות בארץ שעובדים על רובוט משלהם לאוף סיזן בסדנה של תנדרבולטס, ואז הייתה את הסיטואציה הזאת. עכשיו בגדול כל פעם כשאני רואה מישהו מכניס את הראש או מתחת לעגלה או לתוך רובוט, אז אני ישר קופץ ומצלם, כי אני תמיד מאוד אוהב את הסיטואציה הזאת, ואז אמרתי סבבה, בואו ננסה לשפר ביחס לפעמים קודמות. ואז, כן, אז רואים שבאמת אני יותר אוהב לפחות את התמונה הזאת, וגם עוד דבר, הערה לעצמי, שבא במנהג שלי תמיד שאני מצלם בווייט בלנס נורא נמוך, ועדיין יצא טוב. רגע, כתבו לי, אני רוצה רק, ועדיין יצא טוב, ואז אולי שווה לנסות את זה שוב בהמשך, לצלם עם ווייט בלנס דווקא יותר גבוה, יותר חם. רואים בדיסקורד שזה חם, נכון? זאת אומרת, זה לא רק המסך פה. כאילו, רואים גם במסך בטלפון או במסך בזה שזה חם. טוב, אני מקווה, לא יודע. בכל אופן, ה-white balance כאן היה יחסית גבוה, וגם התאורה הייתה חמה, ובאמת כאילו זה יצא חם יחסית. אז לא יודע אם רואים את זה בכל מסך. אז באמת יצא מגניב, למרות שכאילו רשמתי לעצמי כזה בצד שזה שווה אולי ניסיונות נוספים בעתיד. מאיפה מקבלים השראה? אז בגדול אנחנו יכולים למצוא השראה בכל דבר, בסדר, כל תמונה שאנחנו רואים, ציור, סתם סיטואציה ברחוב, וכמובן גם תמונות שצילמנו בעבר, אבל בעיניי, אני יכול להגיד שלי לפחות זה מאוד נוח כשזה נגיש ומרוכז, אז יש כזה כמה אתרים שבאמת עוסקים בתמונות. אני יכול להגיד שלי הכי נוח לעבוד עם אינסטגרם, מי שרוצה גם יכול לכתוב לי בסוף ההכשרה, אני אשלח לו כזה אוסף של צלמים באינסטגרם שאני אוהב לעקוב אחריהם. כן. יש למישהו שאלות? כאילו אתם ממש לא מדברים. אוקיי, טוב.
צילום, אז קודם כל, כשאנחנו מתרגלים צילום, כשאנחנו מתרגלים צילום, אנחנו בדרך כלל משתדלים לשלב בין 3 דברים. א', מה שאנחנו רוצים, מה שאנחנו רוצים או צריכים לצלם, בסדר, במקרה שלנו זה רובוטיקה, או אם אנחנו צריכים לצלם רובוטיקה, אנחנו יכולים לצלם גם דברים דומים לרובוטיקה, בסדר, למשל, אם אנחנו רוצים להשתפר בצילום של רובוט נוסע במגרש, לגיטימי והגיוני שנצלם משחק כדורגל, בסדר, או כל מיני דברים שהם דומים. והדבר השני זה מה שאנחנו, מה ואיך שאנחנו לא רגילים לצלם, בסדר, זה יכול להיות, כאילו לצאת מאזור הנוחות, זה יכול להיות לצלם עם עדשה עם זום קבוע, זה יכול להיות לצלם רק בשחור לבן או כל מיני דברים כאלה, אנחנו תכף נדבר עליהם. והדבר השלישי זה מה שאנחנו אוהבים לצלם, בסוף אם אנחנו לא נהנה מזה אז כאילו זה פשוט לא יקרה. רגע. כן. ככל שנצלם גם את מה שאנחנו לא רגילים, נלמד לפתח קונספט בצורה טובה יותר לסיטואציות חדשות, וכשנשתמש בטכניקות שאנחנו לא רגילים אליהן, נלמד לעבוד גם בתנאים יותר קשים, אם זה זוויות קשות, אם זה כמובן תאורה לא טובה, שזה תמיד קורה בתחרויות, אם זה לעמוד מחוץ לפית, אם זה לעמוד בזווית לא נוחה בפית, כי בדיוק אנשי צוות מכניקה עובדים בצד היפה של הרובוט וכן הלאה. כן. דוגמאות לשיטות לצאת מחוץ לאזור הנוחות בצילום, אז אלה נתחיל מהשתיים הראשונות, אלה השתיים הראשונות שהן הכי מקובלות כשרוצים לצאת מאזור הנוחות, ספציפית בטכניקה, בצילום. הראשון זה אורך מוקד קבוע, לפני שיוצאים לצלם, קובעים באיזה אורך מוקד מצלמים, בסדר, מה הכמות של הזום שמצלמים. אפשר ממש לקבע את העדשה עם איזשהו נייר דבק חלש, כמובן שלא משאיר אחריו דבק, צריך לוודא את זה מראש לאיזשהו משטח נקי. וממש לקבע את העדשה שלא נוכל לשנות את הזום, וגם שהזום לא ישתנה כאילו כי בטעות נגעים או משהו כזה. באמת לומדים מזה הרבה, בדרך כלל, זה אגב האתגר כאילו הכי מקובל כשרוצים לשנות, ללמוד טכניקות. בדרך כלל זה יהיה עם 50 מילימטר. כן. זהו, לומדים פה גם זוויות חדשות, גם השפעה של מרחק, ובעיקר לא להיות עצלנים. יש הרבה, כאילו, זה מאוד מפתל להתעצל ופשוט לשבת במקום ורק לכוון כזה את הזום כל פעם שאנחנו רוצים אצלנו משהו אחר. אז לא, התמונות לא יוצאות טובות ככה, ואנחנו צריכים ללמוד ללכת עם הרגליים לזווית שאנחנו רוצים. חוץ מזה עוד שיטה מאוד מקובלת זה שחור לבן. אני יכול להגיד שאני בעצמי לא ניסיתי את השיטה הזאת, אבל היא גם נחשבת מאוד מומלצת, בדרך כלל מקובל שמצלמים JPEG על שחור לבן, וגם בנוסף מצלמים RAW, ואז הרור נשאר שחור, הוא נשאר צבעוני, בסדר, הוא לא מעובד, וככה אם מגיעים הביתה ואומרים, התמונה הזאת יותר טובה בצבע, אין בעיה, אפשר להשתמש בצבע, הכל בסדר. לומדים ככה לשים לב הרבה יותר, גם לתאורה, גם לטקסטורות וגם לצורות. מי שרוצה מומלץ. אתגר, טוב, צריך לדבר על אתגר תמונה אחת ביום, ורגע נדבר על אתגר של רק תמונה אחת ביום. הקונספט פה זה שמצלמים רק תמונה אחת כל יום, ולא יותר מתמונה אחת ביום. ואנחנו בעצם צריכים להכריח על עצמנו לבנות את הפריים מראש, לדמיין בדיוק איך אנחנו רוצים שהוא יצא, ומה ההחלטות הצילומיות שאנחנו רוצים, לפני שאנחנו מצלמים. בסדר, אנחנו לא יכולים פשוט להגיד כזה, טוב, נצלם ומה שיצא, אנחנו מכריחים על עצמנו ללמוד ולתרגל באמת את הבנייה של זה מראש. שזה משהו שלי אישית באמת מאוד עזר. כן. רגע. הבנתי.
אתגר תמונה אחד ביום, אז קודם אמרנו לצלם בעדשה גבוהה, זו השיטה הכי נוחה ללמוד טכניקות חדשות, אז אתגר תמונה אחד ביום זאת השיטה הכי מקובלת ללמוד, לצאת באזור הנוחות מבחינת מה ומבחינת נושאים שאנחנו מצלמים. בסדר? ומבחינת הפיתוח של קונספטים. אז עם העדשה אנחנו לומדים לצלם מזווית לא נוחה, בתמונה אחת ביום אנחנו ממש לומדים לצלם קונספטים שאולי ברגיל לא היינו חושבים עליהם. מצלמים תמונה אחת ביום בנושא שנבחר מראש, אפשר ממש לחפש בגוגל one photo a day challenge, ממש רשימה מסודרת של חודש ואפילו של שנה לפעמים יש, איזה נושאים מצלמים בכל יום, ופשוט לא, כאילו להשתדל לא לחרוג מהרשימה הזאת, לא להגיד, הנושא של היום זה חתולים, אבל אני לא אוהב חתולים אז אני הולך לצלם משהו אחר, אלא באמת להתרגל זה שמצלמים גם נושאים שאולי ברגיל אתם פחות מתחברים אליהם, פחות רגילים לצלם אותם, וזה לא חייב להיות באמת לצלם חתול ברחוב, בסדר? זה יכול להיות לצלם גם בובה של חתול, או זה יכול להיות לצלם משהו שעוסק בחתולים גם אם לא מופיע בו חתול. אוקיי? לצורך העניין, אם אומרים לכם לצלם בן אדם שאתם אוהבים, שזה אתגר מאוד מקובל, זה לאו דווקא לצלם את אותו בן אדם, זה יכול גם לצלם דברים שמזכירים לכם אותו, או כל מיני דברים כאלה. כן, דיברנו על זה, באמת לומדים פה לפתח קונספט של צילום גם בנושאים שהם זרים לנו, וגם אם עכשיו יבואו ויגידו לנו, אוקיי, בואו תצלמו בבקשה בסדנה ברובוטיקה, גם אם אנחנו לא רגילים לצלם בסדנה, זה כבר לא יהיה לנו מוזר לצלם דברים שאנחנו לא רגילים, ואנחנו נדע יותר בקלות איך לגשת לזה. כן. שחזור של תמונות ישנות, אבל בצורה טובה יותר, ממש לחזור לתמונות שאהבתם מפעם, לראות מה עבד, מה לא עבד, ולנסות לשחזר אותן בצורה יותר טובה. זה גם כיף, אבל גם לומדים פה לשפר את הביצוע בתוך איזשהו קונספט ספציפי. רגע, סליחה. תצלמו מה הכותרת, זה מהכשרת מתנדבים, שאני אעבור מתישהו. מקומות לתרגל בהם צילום ולקבל רעיונות לתרגול בצילום. אז א', בריף פיקטיבי, זה עמוד אינסטגרם ממש יפה. לא הכל שם נוח ואינטואיטיבי, אבל זה כן מאתגר וזה כן קצת חוזר למקום הזה של יציאה מאזור הנוחות. חוץ מזה, קבוצת בוגרים, וידאתי עם נימי, אפשר לבוא לצלם שם, אבל כמובן בתיאום מראש, בסדר? אז ככה תשלחו הודעה אם אתם רוצים לבוא, זה נמצא בסדנה של תנרבולט. פסטיבלי FLL Explore ו-FLL Challenge, תחרויות FLL רגילות, ממש תבואו, תתנדבו, זה כיף, גם פסטיבלי FLL Explore יש בכל עיר בערך, לא בקיא במועדים בדיוק, אבל כן. וזה כבר באמת דומה לתחרויות, גם FLL Explore וגם FLL Challenge, וגם כמובן FTC ואוף סיזנים וכן הלאה. עבודה של קבוצות אחרות, תרגול תמורת תמונות, זה משהו שאני לא מכיר שקיים היום, אבל אולי כדאי להתחיל איתו. ככה רשצי יקם שנמצאים פה, זמנים לקחת את זה. לתרגול של רובוט על המגרש, אז בעיניי אני ממליץ לצלם משחקים של רובוט, משחקים של כדורסל וכדורגל, אני גם מצלם לפעמים. אני לא מבין שום דבר ממה שהולך שם, אבל זה מגניב וזה די דומה לצלם רובוט. גם פאנין, גם לצלם פעולות של הרובוט, בסוף זה די מזכיר משחקים. וחוץ מזה, אנשים ופיט, אז שווקים כמו השוק בנתניה, שוק הכרמל וכן הלאה, זה מאוד דומה באווירה, גם שם יש הרבה בלגן, הרבה אנשים, כן, בעיניי זה מאוד דומה, וגם כמובן בעלי מלאכה, שזה קצת כמו לצלם אנשים עובדים בסדנה. זהו בהרצאה התיאורטית, אבל אני רוצה לדבר גם על עוד איזשהו
נושא, כתבתי לפני כמה זמן בקבוצה של הצלמים ארצי, שאני, הנה, רעיון, אולי נעשה שבמוצאי שבת, פעם בשבוע, פעם בשבועיים, נעשה איזשהו אתגר צילום, שבעצם כל מי שרוצה מוזמן לצלם בו תמונות, ואז במוצא שבא או במוצא שאחריו לצורך העניין, ניפגש בדיסקורד או בזום או לא יודע איפה שזה, וככה כל מי שרוצה יציג את התמונה שהוא צילם באותו נושא, ונדבר על מה יצא טוב בתמונה, מה יצא פחות טוב בתמונה. אז מי שרוצה, אני אקפיץ את ההודעה בצלמים ארצי וככה ננסה לקדם את זה. זהו, שאלות, משהו? כאילו הייתה הרצאה מאוד שקטה. אם למישהו יש שאלות, הנה, אני רואה שיש פה מישהו שמבקש. מה? אותו עכשיו לבמה. היי, מה זה בדיוק בריפיקטיבי? בריפיקטיבי זה עמוד אינסטגרם, רגע אפשר ממש להיכנס אליו, זה עמוד אינסטגרם, רגע המסך של הדפדפן עכשיו משותף, לא הוא לא משותף, אנחנו רואים את רגע שנייה, המצגת אצלך. כן זהו, אז רגע, נשנה את זה שניונת, הנה. לא להיבהל שאני באדג', בדרך כלל אני בכרום, הכל בסדר. במקור זה עמוד למעצבי אינסטגרם שרוצים לאשר תיק עבודות, אבל בתכלס זה ממש אותו דבר גם לצלמים. לצורך העניין יש כאן אתגר כזה של מופע מוזיקלי, וזה ממש כאילו קצת כמו אתגר תמונה אחת ביום, יש פה פשוט רשימת נושאים, היום אני הולך לצלם מופע מוזיקלי, מחר אני הולך לצלם מאפייה, מחרתיים אני הולך לעשות איזושהי תמונת קונספט לכריכה לספר, או לחנות יצירה, לקנדטוריה, בסדר, וכן הלאה. זהו, בעיניי זה ממש מגניב, שיש רשימת נושאים, ועוד דבר מעניין שם, זה שאפשר לראות, שוב, בגרפיקה, אבל אפשר לראות, אני אנסה, לא משנה, אבל אפשר לראות כזה פעם בשבוע, בדרך כלל אני מעלה לסטורי, עיצובי גרפיקה שאנשים עיצבו של זה, וגם משם אפשר לקבל רעיונות לקונספטים. זהו, אז זה בריפיקטיבי. עוד מישהו? אוקיי, סבבה. טוב, תודה לכולם. תודה רבה. להתראות. לא רבה.